21 יום לא יודעים כלום להגיד לנו על אחי, עם מחדל שאין כדוגמתו. הוא מוגדר כנהדר. מוגדר כנהדר. ואימי חנה, אתם קיבלתם מודעה על כך שמוגדרת כחטופה. ואבי רמי מוגדר כנרצח, ויש לנו את כל הסטטוסים, ואני מייצגת כאן לא רק את עצמי ואת הסיפור של משפחתי, אני מייצגת כאן סיפור של קהילה, של קיבוץ ניר עוז, שאחד מתוך 4 לא איתנו. וזו קהילה מפורקת, מדממת, קהילה של פליטים, ואני חושבת שיש כל כך הרבה רמות לביזיון, למחדל הזה. והכאב שלי, אני בטוחה שאתם יכולים לשמוע אותו, אבל זה לא רק כאב, זה גם זעם גדול על המדינה, על הצבא, על ההפקרה, על ההפקרות שהייתה באותו יום שבת. קודם ברשותך, כן. להתייחס למילה ניצולים. בקיבוץ ניר עוז אין ניצולים. אף אחד לא הציל אותם. אנשים חיכו, אנשים התחננו לעזרה, ואף אחד לא הציל אותם. הצבא נכנס אחרי שלא היה מחבל אחד בניר עוז. את גופות המחבלים שלהם הם הספיקו לפנות משם. אין ניצולים. יש אנשים ששרדו בנס כזה, בנס אחר, בתושייה. אין ניצולים. יש אנשים מפורקים ששרדו. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי הממשלה. אצלי בבית, במלון באילת, שבו נמצאים שורדי קיבוץ ניר עוז, למיטב ידיעתי, נכון לרגע זה, אף נציג של הממשלה לא הטריח את עצמו לדבר איתם על הצרכים שלהם. גם בבית שלי לא דרך נציג ממשלה.